סיום העבודה הסתיים, שלושת החללים של צביעת הקרמיקה הסתיימו. שימו לב איזה יופי, איזה לבן, איזה מבריק. זה חלל צבוע בצבע אפוקסי, לבן, מעריכי קרמיקה, הכיור, הכל צבוע ממש כמו חדש, שימו לב. מאמן. סבוניה. בוא ניגש לחלל השני. גם פה סיימתי, צבוע, לבן, מבריק, יפה, כולל האמבטיה, כולל הסבוניה, הקירות, הכיור, סבוניה שוב, הכל צבוע, הסתיים בצורה מהממת, כולל החלל של השירותים. שימו לב, שוב החלל הזה גם גמור, צבוע, מבריק, חדש, לבן, נקי, יפה, פשוט עוצר נשימה. בואו נסתכל לחלל השלישי. וואו, איזה יופי. הכל היה בצבע חום, כעת, מזעזע. הכל הפך להיות לבן. מבריק, יפה וחדש, פשוט חדש, מהמם, יפה מאוד, כמו אמבטיה חדשה, פשוט אמבטיה חדשה, יפה מאוד, פנטסטי. וואו, איזה חלל יפה. זה הדוש, סבוניה, הקירות, גם כאן הסבוניה, פה תהיה אסלה, פשוט חדש.